איזה ילד מגעיל. איך הוא מכניס לך את היד לפה? מה זה מכניס? היי, איתי, טפל קטן בה. משחק כזה. איתי! יואו, אתה מגעיל, נגב, אתה מגעיל. לפחות הכל מתועד. אוי ואבוי. לא, הוא אוכל את הנייר פה. אוי, נגב, זה דוחך. תראה את זה לחברה שלך, נראה אם היא תאהב את זה. תבין שגם. יאה! איזה גאון אתה. איזה גאון. איזה סרטון הוא הביא לך. תבין שיקה. לא, נשקע. היי, עקץ אותי, בן זונה. איזה חמוד אתה. אתה חמוד, אתה חמוד. יואו, איזה מתוק. למה הוא מקק אותי? אתה טעים? למה אתה מקק אותי? אתה נושך לי את העין. טוב, זה מתחיל להיות חולה, אני סוגר. אני מקווה שזה